טוב. פתיח ומתחילים. נדון בנושא הכי לוהט של השבוע, הקרב בין דוד לגוליית. עכשיו נעבור לכתבנו מהשטח משה נוסבאום. ועכשיו, אנו בשטח מחכים שנציג מבני ישראל יגיע אליכם נגד גוליית. אלוהים, אתה סתם המצאה ואתם חבורה של שקרנים, ומולי אתם אפילו פחדנים להילחם. נעבור 40 יום. אלוהים, אתה סתם המצאה ואתם חבורה של שקרנים ועדיין אתם פוחדים להילחם בי. הוא רוצה לראות מה זה מלחמה? הוא יראה מה זה מלחמה. ועכשיו קבלו את גיבורנו דוד הענק. דוד, מה הרגשת כאשר ניצחת את גוליית? כאשר ניצחתי את גוליית, אז כן הייתה לי שמחה קטנה כזאת, אבל בעיקר שמחתי כי ידעתי שאדוני היה איתי, שאדוני בעצם הניצחון שלו. איך ידעת שאדוני איתך? שאלה יפה. אז איך ידעתי שאדוני איתי? בעצם לא כל כך הייתי צריך לדעת, כי אני באמת איש מאמין מאוד, ואני תמיד יודע שהאדוני איתי, לא משנה איפה, בכל מצב. תודה דוד שהתארחת אצלנו, המשך שבוע טוב. תודה דוד שהתארחת אצלנו, המשך שבוע טוב.